אז ראינו שלהגיע למדרגה של צדיק גמור, שבדבר הכל צריך להסיר את הבגדים הצועים לגמרי מהרע. מי שרצה להתעדכן. כן, אני יודע שהוא מתעדכן. אז ראינו שבשביל להגיע לדרגה של צדיק גמור צריך להסיר לגמרי את הבגדים הצועים מהרע. המושג של בגדים צועים מוזכר בזכריה, פרק ג', לגבי יהושע, הכהן הגדול. זאת אומרת, שקר, אומרים ששקר, אם אין בו נקודה של אמת, אז הוא לא מתקיים. אבל מצד שני, מוציאים ממנו את הנקודה של האמת, אז הוא נעלם. שקר, ככה אומרים, שקר שאין לו נקודה של אמת, הוא לא יכול להתקיים. צריך איזה משהו מסוים כדי לבנות את התשתית. כן, זה הבסיס. עכשיו, ברגע שקולטים את זה ומוציאים את הנקודה של האמת, אז השקר עצמו לא יכול להתקיים לבד. זה בעצם השליחות שלנו בעולם. כן, כתוב בזוהר שהעולם שלנו זה אלמא דשיקרא. אבל היהודים באים ומורדים בדבר הזה ומוציאים את הנקודה של האמת, אז השקר לא מתקיים. זה לא עלינו, יש יבלות כאלו שיש להם שורש. אם לא נוגעים בשורש, אז כל הזמן יש איזה תשתית שאפשר לבנות עליה. אבל כשאתה מוציא את השורש, זהו, כבר אין, מוצאת את העיקר. זאת את העיקר, כי הגוף עצמו בסדר, העולם בסדר, הכל, אין רע יורד מלמעלה. אז יש מצב של הלם והסתר, יש מצב של איזשהו בלבול, אז כל התשתית הזאת זה סביב איזו נקודה של אמת. מה שמגלים אותה, מוציאים אותה, אז זהו, השקר נעלם, מתפוגג מעצמו. אז בעצם צריך למצוא את הנקודה של האמת, ואז נשאר הרע, והרע אין לו קיום בעצמו. כמו שכתוב בזוהר, ששין זה עוד של אמת. שין, כי יש לה את התבנית של השלוש. ימין, שמאל ואמצע. אז כדי לטפל ברשע, אז צריך למצוא ברשע מה חבוי בתוכו. כמו שהאריזל אומר שהרוח אלוקים מרחפת על פני המים, מרחפת, יש באמצע את האותיות רפח. זה הניצוצות של האמת. ובהתחלה ובסוף יש מם וטף, זה מת. זה הקליפה, האלם. ברגע שאתה מוציא את הרפח, אז נשאר המת. זה המילה מרחפת. אותו הדבר, רואים את זה בעוד מילים. בלשון הקודש, ביהדות, למשל גם במילה רשע. לטפל ברשע צריך למצוא את השין בפנים. את מוציא את השין, אז נשאר רק הרע. והרע אין לו קיום מעצמו. לדוג את השין. הרבה פסוקים אנחנו רואים בתנך, שמדברים על רשעים, מדברים על איזושהי שייכות לשין. גם אריזל אומר. שיני רשעים שיברת. שיני, אריזל אומר, בלשון שין. צריך לשבור את הקליפה, לקחת את השין. או בהגדה של פסח. על הגבי הבן הרשע, הקעה את שיניו, שיניו את השינים, את השינים שלו, אתה מוציא את השינים מהרשע, אז נשאר רק הרע, והרע אין לו קיום מעצמו. צריך למצוא את הנקודה של האמת, להעיד עליה שהנה זה העיקר, זה הנקודה של האמת, זה שליחות שלנו בעולם הזה. אז גם זה מה שאומר כאן, להגיע למצב של צדיק גמור, אתה בזר הכל צריך לעשות פעולה של גילוי, לא פעולה של לעשות לברוא יש מאין, כי אין רע יורד מלמעלה, וטבע הטוב להטיב, אז כל דבר שיש בעולם הוא טוב. אז מה צריך לעשות? להסיר את הביטוי הרע שלו. את התשתית שנבנתה מסביב לנקודה של האמת. וזה נקרא כאן בגדים צועים. בגדים מלוכלכים, שזה ביטוי חיצוני למשהו שהוא אמת. זאת אומרת, הגוף עצמו הוא בסדר. יש בעיה בבגדים, הבגדים הם צועים. אז הצדיק הגמור יודע להסיר את הבגדים הצועים לגמרי. זה נקרא התהפכה. בעצם זה נקרא כאילו להפוך את הרע לטוב, אבל כאן רואים באמת מהפכה במחשבה של עבודת השם, שבעצם התהפכה אמיתית זה לגלות את השורש הטוב. ואז אתה לוקח את העוצמות שלנו לקדושה. להסיר את הבגדים הצועים. ואז אתה מגלה שהשורש, הנפש הבהמית זה תאווה לאלוקות, תאווה לדברים טובים.
למטה, עם בגדים צועים, זה יכול להיות כאילו תאווה גם לענייני עולם הזה. גם עכשיו, בספירת העומר, כל זה תיקון המידות, תיקון המידות. אז צריך לדעת שהמידות שנולדנו איתם, זה תרכובת. כל אחד נולד כמו עם טביעת אצבע, הוא נולד גם עם תרכובת מסוימת של מידות. אחוזים כאלה בחסד, אחוזים כאלה בגבורה, יש לו תרכובת של מידות. כמו בספירת העומר, של חסד שבחסד, גבורה שבחסד, יש אין סוף תרכובות שיכול להיות. התרכובת הזאת היא בדיוק מה שאותו אדם צריך, בשביל להשלים את השליחות שלו, ותיקון נשמתו בעולם. הנפש הבהמית. זה עוד דבר שהאדמו"ר הזקן אומר שהנשמה האלוקית לא צריכה תיקון. היא ירדה לפה בשביל הנפש הבהמית. לגלות את זה שהנפש הבהמית היא לא מתאווה לענייני עולם הזה, באמת בשורשה היא מתאווה רק לקדוש ברוך הוא, לדברים טובים, לכוונה עליונה. אותו דבר, מה זה תיקון המידות? זה בעצם לדאוג שהביטוי של המידות יהיה כמו שהם, שמתאים לרצונו של הקדוש ברוך הוא. עשה רצונך כרצונו. זאת אומרת, ציור המידות זה נקרא לפעמים במאמרי חסידות. זה נקרא ציור המידות, הביטוי שלהם. המידות שלך הן טובות. מישהו נולד כעסן, אני ראיתי בתוספות יום טוב. על המשנה, אם משה רבנו, לא משה רבנו, היה יכול להיות חס ושלום, היה יכול להיות רוצח גדול. זאת אומרת, היה עם העוצמות שיש לו. אם הוא לא היה משה רבנו, מי יודע מה, השם ישמור היה יכול להיות. עם העוצמות של משה רבנו. זה רק התוספות יום טוב, הוא יכול לכתוב את זה. כמו שאומרים, מישהו יש לו, נולד במזל מאדים, הוא כל כולו זה. הוא לוקח את העוצמות האלה והוא הולך להיות שוחט. סתם, כאילו, סתם דוגמה. זה גם דוגמה שמובאים בספרים. זאת אומרת, המידות האלה שנולדת הן טובות, תיתן להן ביטוי שמתאים לרצון העליון. וזה מהפכה במחשבה של עבודת השם שלנו. זאת אומרת, יש נלחמים, יש להם, אתה נלחם במידה, אבל זה המידה שלך. כמו יוכל, נולד עם גוף מסוים, הוא נלחם בגוף. נלחם בגוף, זה הגוף שלך. תאהב אותו, תחבק אותו, תעבוד איתו בעולם. זה הגוף שלך. אתה יכול להחליף את הלבושים, אתה יכול להתאים את ה... להיות מתאים למעמד ומצב שלך. תתלבש כמו בן אדם, בהתאם למאורה, בהתאם למצב, מה שראוי לך. תכבד את עצמך. מי שאתה, אל תלחם במה שאתה לא צריך להילחם. נולדת עם כלים מסוימים, תלמד לעבוד איתם, איתם, לא לנסות להילחם במי שאתה, כי אחרי זה הרסני. וזה מפתח גדול לעבודת השם, שהוא אומר כאן, על ידי הסרת הבגדים מצויים לגמרי מהרע. דהיינו, הוא אומר, מה הכוונה להסיר לגמרי את הבגדים מצויים? אז מה הוא אומר? למאוס מאוד, יש כאן את המילה מאוד, בתענוגי העולם הזה, זאת אומרת, לא לשם שמיים. להתענג בם בתענוגות בני אדם, לא מדובר על דברים אסורים. למה? למלות את אהבת הגוף בלבד ולא לעבודת השם. הוא מדבר כאן על מיאוס, מיאוס זה גועל, זה כאילו... אתה מרגיש סלידה. כן, זה מבוזה. זה לא בא שיש עובר ממשהו מסוים, מישהו יאכל כל הזמן את אותו חביב, כל בוקר. מה יש לך? תחשוב, משהו שהוא מבוזה. כמו שנתנו את הדוגמה, שאתה עובר ליד פח ואתה רואה חתולים מתעניים, או זבובים, סביב איזה חתיכת בשר שהיא רקובה. והזבובים הכי מאושרים בעולם, והבן אדם שרואה את זה, הוא מרגיש מיאוס מזה. זה דוגמה למיאוס. זה עוד הרבה יותר מאשר לאכול אותו מאכל כל הזמן. נכון שכבר נמאס ממנו, אבל להגיד שאתה מואס בו ממש, כאילו, אתה רואה משהו מקולקל, מסריח, אז אתה מואס בזה. זה ממש מיאוס. וכלומר, למאוס מאוד, זאת אומרת, משהו בלי, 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 בלי גבול. משהו מאוד פנימי. מפני היותם, למה הוא מואס בזה? הוא גם אומר מה הסיבה, למה הוא מואס בזה? מפני היותם נמשכים ונשפעים מהקליפה, שהיא בעצם מעלימה על האמת. וסיטרה אחרה, הצד האחר, לא צד הקדושה. וכל משהו מהסיטרה אחרה, הצדיק גמור, הוא שונאו בתכלית השנאה.
זאת אומרת, בלי סוף. זאת אומרת, גם רואים שיש כאן מושג של מיאוס, וזה נקרא צדיק גמור, שהוא מואס בלי סוף. אבל מצד שני, רואים גם בעלי תשובה, שהם לא צדיקים, הם כאילו מגיבים מאוד בקיצוניות לכל מיני דברים בעולם הזה. זאת אומרת, בעלי תשובה, בעיקר בעלי תשובה חדשים, מגיבים ככה מאוד קיצוני לכל מיני דברים שהם לא לפי ההלכה, לא לפי היהדות, ככה מגיבים ככה בתכלית צנאה. אבל עדיין מוכרחים להגיד שיש איזה הבדל, שזה בכלל נושא לדיון, מה ההבדל בין השנאה לתענוגי העולם הזה אצל הצדיק הגמור, לבין השנאה, המיאוס, שיש לבעל תשובה. אולי זה כמו הגמרא, ש... לגבי אכילת חזיר, אומר, כאילו... כן, אני מאוד רוצה את החזיר, אבל מה אני אעשה שהקדוש ברוך הוא אסר עליי? זאת אומרת, הבעל תשובה באמת אוהב את תענוגי העולם הזה. אבל הוא רוצה כל כך להתרחק מהם, שהוא מפתח לעצמו כל מיני מנגנוני הגנה. שהוא מתרחק מהם עד כמה שאפשר. זה מגיב בצורה קיצונית. וכל דבר שעלול להוות איום על, על הדרך החדשה שהוא רוצה לבחור בה. אז זה נקרא שהוא מנועל על ידם, הוא מושפע מהם. זה לא נקרא באמת מיאוס בתכלית. כלומר, ממש מיאוס אמיתי. זאת אומרת שאין פה מלחמה, אין פה מלחמה. כאילו, בעל תשובה החליט החלטה טובה, סתם ננסה להגיע לדוגמה. אני מעכשיו לא אוכל יותר בשר מאופה שיש עליו זבובים. והוא נלחם עם עצמו, והוא אומר לו, לא, אני, זה גול נפש, ואני מתרחק מזה, ועושה כל מיני, ומי שאוכל את זה הוא מבזה אותו והכל, זאת אומרת שיש לו פה ניסיון. הוא עדיין נלחם עם עצמו אם לאכול או לא. אז הוא צריך להתרחק מזה, אז הוא מגיב בקיצוניות על זה. אבל עצם התגובה שלו על זה, מראה שהוא קשור לזה, שהוא שייך לזה. כמו להבדיל. רואים שכל מיני כאלה יהודים שנלחמים, אין קדוש ברוך הוא ואין זה, ונלחמים בזה במלחמת חומרה. רואים, זה עצמו מראה שהם קשורים לזה. זה עצמו מראה שיש להם כשייכות, וזה נוגע להם. כי אם באמת זה היה עובר לאדם כמו אוויר, הם לא היו כל כך נלחמים, לא היה נוגע להם, מה אכפת להם? בסדר, אז אמרת, אז מה? אני חושב אחרת. זאת אומרת, מישהו שעובר ליד בשר מאופש ורואה זבובים והוא מרוס, אז אין לו מלחמה. הדברים ברורים אצלו. זה לא מאכל אדם. זה הכל. אין אצלו מלחמה. אצל הצדיק הגמור אין מלחמה. הוא כבר ניצח. בעל תשובה עדיין לא ניצח. הוא באמצע המלחמה. הוא כל הזמן אומר, לא, אני אוכל, לא אוכל, אני צריך להתרחק, אתה לא יודע. אני שונא את זה כי זה מצער אותי. וזה מצער אותי כי אני שייך לזה. זה משהו אחר. הצדיק הגמור אין לו מלחמה כי הוא כבר ניצח. ברור לו שבשר מאופה שיש עליו זבובים, אז זה לא מאכל אדם. זה נקודה. הדברים מונחים במקום. אז גם כאן מה שכתוב שהוא שונא את זה בתכלית צנאה, זה לא מלחמה. זה ביישוב הדעת. זה בשמחה. זה בתענוג, זה אומר שהדברים ברורים, שזה לא וזה כן, זה שחור וזה לבן, זה קדושה וזה סתרה אחרה. ועכשיו הוא אומר עוד יותר, תראו איך זה שלב אחרי שלב, זה כל כך יפה, איך שהוא בנה את זה. זאת אומרת, הצדיק הגמור הסיר את הבגדים הצועים. מה זה אומר? הוא מואס מאוד במה שלא שייך לקדושה. ולמה הוא מואס מאוד במה שלא שייך לקדושה? לא מצד מלחמה, לא מצד שזה מנהל אותו, שזה מהווה איום עליו. אז הוא אומר כאן עכשיו את המקום הכי פנימי של הצדיק הגמור, שזה שייך לכל אחד מאיתנו, בפנימיות שלנו. מחמת גודל אהבתו להשם וקדושתו. באהבה רבה בתענוגים, זאת אומרת הוא כבר נמצא שם. וחיבה יתרה, נזכר לילה בפרק ת' שהוא דיבר על הכוונות של הנפש האלוקית. וכאן כלל החיים, כי הם, זה לעומת זה. כמו שראינו בתחילת פרק ת' לגבי שתי הילדים בבטנה של רבקה, יצחק, יעקב ועשיו, כשזה קם זה נופל, התרוצצו הבנים בקרבה. כשזה קם זה נופל, וכשיש עלייה
לסית רעך, יש ירידה בביטוי של הקדושה. שיש עלייה בביטוי של הקדושה, יש ירידה בביטוי של הסית רעך. זה לעומת זה. שזה קם זה נופל. כמו שכתוב בתהילים, מביא ראיה, קוף למדת, תכלית שנאה שנאתים. לאויבים היו לי, בגלל שאני שונא אותם באמת, הם נחשבים אצלי אויבים. ומאיפה זה מגיע? חקרני השם ודע. זאת אומרת, אתה, הקדוש ברוך הוא שהוא בוחן כליות ולב, ודע לבבי, כאן דוד המלך משתמש במילה לבבי. זה לא סתם, זה לא ליבי חלל בקרבי, כאן לבבי זה שתי לבבות. ומצאת את לבבו נאמן לפת. זאת אומרת, הוא אומר, דוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, תבחן את הלב שלי, תראה שגם הרע נהפך לטוב. אין לי שייכות לסית רעך. אין לי שייכות לסית רעך, לא מצד המלחמה. מצד שאני שם באמת. אני לא נלחם עם עצמי אם לנשום אוויר מאופש או לא. ברור לי שזה אוויר מאופש, אין לי שום תאווה לנשום אותו. זאת אומרת, בפסוק הזה דוד המלך מעיד על עצמו שהוא צדיק גמור. שאין לו רע. וזה מצד גודל האהבה שלי אל הקדושה. וכאן האדמו"ר הזקן מביא את הכלל. וכפי ערך גודל האהבה להשם, כך ערך גודל השנאה לסית רעך. והמיאוס ברע, זה עוד יותר נמוך, בתכלית. זאת אומרת, בלי סוף, אין פה בכלל שום דיון. כי המיאוס הוא הפך האהבה ממש כמו השנאה. אז זה באמת כלל, כמה שאנחנו באמת נשים את הלב שלנו במקום הנכון, אז בפעולה של סיבה ותוצאה, ובדרך ממילא, לא בדרך מלחמה, אתה אוהב את מי שצריך לאהוב, אז בדרך ממילא אתה לא תאהב מה שלא צריך לאהוב, זה הכל. זה בא, אחד בא על חשבון השני. מה זה מצב שמישהו באמת הלבבו שלו מאוד קשור לקדוש ברוך הוא, עדיין מפספס, עדיין מתמודד להיות מפחד? ודאי, כל מה שכתוב כאן זה כאילו כללים אבסולוטיים, אבל אצל כל אחד בנפשו זה לפי אחוזים. יש כך וכך אחוזים שאני שם. יש כך וכך אחוזים שאני עוד צריך לעבוד על עצמי להיות שם. ודאי שזה, אבל הוא נותן אידיאל, הוא נותן דרך, הוא נותן כיוון, שלשם אנחנו צריכים לשאוף. ולדעת את הכלל הזה, שאתה בא ומתענג מדברים טובים, זה בא על חשבון תענוג בדברים לא טובים. ככה, פשוט זה קם זה נופל, זה לעומת זה. זה כמו שאומרים הייתה גזרה לפרעו. הוא אמר, כל הבן היעור תשליחו, וכל הבת תחיון. ככה זה היה הגזרה של פרעו. אז הרבי מלובביץ' שלנו, הוא אמר, הגזרה של פרעו הייתה כפולה. לא רק הבן שישליחו אותו לים. זה היה חלק אחד של הגזרה. החלק השני והעיקרי, והיותר חמור של הגזרה, זה כל הבת תחיון. למה? הוא אומר, תחיון בחיות של מצרים. אתה נותן לה תענוג בעניינים של המיצרים והגבולים של העולם הזה, אז לא יהיה לה תענוג במה שצריך. זה מרחיק אותה עוד יותר. זה מרחיק אותה, יהיה לה הרבה יותר קשה, כמהבת, כמהנשמה. זה מרחיק אותה מהאמת, אחר כך היא תהיה כל כך סבוכה בתוך היער, כמה שאתה נכנס יותר עמוק ליער של התענוגים, הלא טובים, יהיה לך יותר קשה לצאת מהסבך הזה. אבל שפרה ופועה היו מיידות שלהם. כן, אבל הגזרה של פרעה היה את כל הבת תחיון. זאת אומרת, תנו לבנות לחיות בתענוגים של מצרים. תן להם. כן, תן להם. למרות ששפרה ופועה, הם היו, כל אחד דאג את התפקיד שלה. זה מצד הקדושה, הם דאגו למה שצריך לדאוג. אבל מצד הרעיון של פרעה היה אמר, תרחיק אותם מהתענוג האמיתי שלהם, בקדושה. זאת אומרת, היה סיפור, אנחנו מגיע ממגדל העמק, היה סיפור שהרב גרוסמן, שמעתי אותו מהרב גרוסמן, שאומר שלפני שנים פנו אליו הורים מודאגים, שהבן שלהם הכיר מישהי גויה, והוא רוצה להתחתן איתה, אוהב אותה. וניסו לדבר איתו, ושאין שום דבר. זאת אומרת, לא היו כל כך דתיים, אבל היו מאוד פתוחים, מאוד דומנים, אבל כאילו זה היה קו אדום.
מבחינתם הרגישו מה שזהו, נגדע השרשרת. זאת אומרת, אלפי שנים הולך להתחתן עם גויין, זה הילדים שלו לא יהודים, כי זה הולך לפי האימא. אז פנו לרב גרוסמן. הרב גרוסמן ניסה לדבר, אתה רואה בלוק. רואה בלוק, הרב גרוסמן אמר, אתה יודע, זה מאוד גרוע, זה גודע את השרשרת, זה, אבל אני אוהב אותה, אני אוהב אותה, אני קשור אליה רגשית, נקודה. הרב גרוסמן לא ויתר, הוא לא ידע מה לעשות. אז הוא הפנה אותו, סידר לו פגישה עם האדמור שלו. הרב גרוסמן, מי ששלח אותו למגדל העמק, זה האדמור מללוב, הקודם. היה באמת צדיק גמור, היה צדיק. והבן הסכים, אומר זה, אבל זה פגישה אחת ו... יש תאריך לחתונה. הגיע לאדמור מללוב. ואדמור מללוב לא דיבר איתו על שום דבר, נתן לו לאכול, נתן לו לשתות, שאל אותו, נתן לו מקום, איך אתה מרגיש, איזה יופי, איזה ככה, במה אתה עובד. דיבר איתו על כל הדברים. אנושי, שיחה אנושית. סיים את הפגישה. אז ההורים שלו שאלו אותו, נו, איך היה הפגישה? בן אדם מאוד נחמד, אומר, אני מרגיש שאני אוהב אותו. ממש מתוק, מתוק האדמור הזה. הוא דיבר איתך על זה, על שום דבר, שום מילה. אחר כך שאלו את, האדמור גם שאל, נו, איך הוא זה? הוא אמר, הוא אמר שהוא אוהב אותך. הוא אומר, אז אני רגוע. זאת אומרת, אם הוא אוהב אותי, את הגויה הוא כבר לא יאהב. לא התחתנו בסוף. לא התחתנו. זה בדיוק מתאים למה שכתוב כאן בתניא. כן, אז... הוא ירים את האהבה שלו לרב, ואז ירד הנפל. זה לעומת זה. שזה קם זה נופל. אהבה לדברים טובים וקדושיים באה על חשבון אהבה. רואים, זה היה ממש סיפור מוחשי. שמעתי אותו במקור ראשון, מהרב גרוסמן בעצמו. אם הוא אוהב אותי, את הגויה הוא כבר לא יאהב. הוא לא דיבר איתו מילה על הגויה. שנקרא טיפול שורש, שר לנשמה. אנחנו צריכים לקחת את זה לילדים שלנו. כמה שיותר נראה לנו, להם, לילדים, בהזדמנויות שיש לנו מולם, נראה להם שאנחנו מתענגים, לא סתם נהן, מתענגים מדברים טובים, קדושים וטהורים, זה הדוגמה האישית שהם יקחו לכל החיים שלהם. זאת אומרת, אם האבא עושה קידוש, לצאת ידי חובה, ואחר כך כל השבת מדבר על המשחק כדורגל, הבן מבין שהתענוג של האבא במשחק כדורגל. והקידוש זה לצאת ידי חובה. אם הבן רואה שעיקר התענוג של האבא זה בקידוש, בסעודת שבת, בדברי תורה, הוא רואה את האבא שהוא דרוך, שהוא כל כולו בדברי תורה, כל כולו, זה מה שמחיה אותו. אז תענוג בדברים לא טובים כבר לא יהיה לו. את התחיון אנחנו צריכים לעשות בדברים הטובים, לא במיצרים והגבולים של, של ענייני עולם הזה. יש ענייני עולם הזה בשביל לצאת ידי חובה, צריך להפוך את זה. צאת ידי חובה, אנחנו חיים בעולם הזה, אז משתמש בעולם הזה. אבל איפה הלב שלי נמצא? צריך להבהיר, כל אחד בכלים של הילדים שלו, הילדים שלנו צריכים להיות ברור להם שהלב שלנו במקום הנכון. התענוג שלנו במקום הנכון. ואם אנחנו רואים שהילד יש לו תענוג בדברים אחרים, להאשים קודם כל את עצמנו. אני שואל למה? איפה אני פספסתי? שיש לו תענוג בדברים, אני שואל למה? קח את האחריות על זה, קח את האחריות. אני מנסה לתת לו דוגמה אישית, אני מנסה ללמד אותו ערכים. אז למה, איך זה הגיע למצב כזה שיש לו תענוג במה שלא צריך? ודרך מחשבה כזאת באמת, ובמקביל לנסות לקשר אותו לעניינים טובים, כיפים. למשל, אני יודע, בחב"ד למשל, יש נגיד קייטנות. קוראים לקייטנות גן ישראל, ככה קוראים לזה. ומה עושים בקייטנות? משחקים וטיולים והכל, אבל הכל סביב האווירה הקדושה של פסוקים וכל מיני... זאת אומרת, מקשרים את הילדים ולוקחים את התענוג שלהם שיהיה תענוג ב... זאת אומרת, פסוק זה תענוג, מצווה זה תענוג. אחד השליחים הצעירים במגדל העמק, אני זוכר שדיברתי עם אבא שלו, שהיה איזה ויכוח, שמקיימים מצוות מתוך פחד וזה, וכל מיני מוסר. הוא אומר, בוא נשאל את הבן שלי.
עכשיו הוא כבר בעל משפחה. אבל בוא נשאל את הבן שלי, היה גם ממש אותו אחד שהתווכח עם הרב החבדי הזה, קיבל מוסר לכל החיים. אמר, בוא נשאל את הבן שלי, הבן שלו הקטן. היה קטן, היה בתלמוד תורה. אומר, תגיד, למה אתה מקיים מצוות? אומר, אני מקיים מצוות כי זה כיף. לא, הסתתמו כל טענותיו. אתה מקיים מצוות כי זה כיף, שם הלב שלך. זה תעודת ביטחון, הבטחה, שהוא ימשיך בדרך הנכונה. כי תענוג נמצא במקום הנכון, הוא נמצא במקום הנכון. טוב, נמשיך שבוע הבא.